טוב, פרנד, צהריים טובים, בואו נתחיל. מספר דברים קצרים לפני שנתחיל. דבר ראשון, מבחינת הלוז היום, אז כמו שעשינו שבוע שעבר, בואו נזרום עם שעה 35 רצוף, יעני עד 3:35, ואז נשתחרר לנו להמשך היום. אם אתם רוצים הפסקה באמצע, אז כמובן תגידו ונצא להפסקה, אנחנו פה ביחד בסירה המטלטלת הזו. דבר שני, לא זוכר כמה דיברנו כבר שבוע שעבר לגבי ההשלמות שאנחנו לכאורה אמורים לעשות, אבל יש, אם אתם בקבוצה שכבר הייתה להשלמה אתמול, אז זה לא רלוונטי, אם אתם בקבוצה שעוד לא הייתה להשלמה ומתוכננת לסוף הסמסטר, אז אולי יהיה איזשהו שינוי בתאריכי ההשלמה, אבל אם וכאשר, מה שנקרא, יש שינוי כזה, אנחנו כמובן נעדכן אתכם ברגע שנדע עליו. רציתי לומר עוד משהו, כאילו כזה של טכני לפני שמתחיל את השיעור, אבל אני לא זוכר מה זה, אז כמו סבתא שלי אומרת, אם אתה לא זוכר מה זה, כנראה שזה לא חשוב. אני שנייה אפתח ליקס, ואשתף איתכם, ואז נוכל להתחיל להתגלגל. אנחנו מדברים היום על הנושא של תת חבורה, מצד אחד, וגם קצת משפטים, פרמה ואוילר, שהיה בקורס בבדידה כבר, מצד שני, נעשה תרגילים ואז נראה מה אני מדבר. שנייה, שוב אני אפתח פה, במקרה הכינותי, במקרה לא הכינותי, מראש את הליקס, אז שנייה אני רושם, פותח את סוג המסמך המתאים, אלגברה 2 זה הקורס, תרגול כבר 11, לבריאות למה לא? אם אני לא טועה, אם אני טועה אז תסכנו אותי, אני שנייה גם אשים כבר אז כבר, בוא שנייה נשמור אותו, המחשב יתפוצץ או משהו, אז פחות חלק מהתרגול יהיה שאמור בדרופבוקס, HIT, אלגברה 2, אני אקרא לזה אלגברה 2, תרגול 11, אני וזה תשפ"ה, וסבבה, אנחנו קשרים לצאת לדרך, אז אני אשתף אתכם את המסך. אוקיי. נתחכך בגרוני ומתחיל. אז אנחנו מדברים היום על תת חבורה, בסדר? אני מזכיר כמובן בקצרה, אבל גם מזכיר, כי אני לא ישר קופץ את הרגיל, מה ראינו בהרצאה, כל אחד בהרצאה שלא יודע, וזה הרצאה בדיוק, על תתי חבורות, ונעשה תרגילים של האם משהו הוא תת חבורה, כן או לא, ואחרי שנסיים את התרגיל הזה עם כמה סעיפים, נוכל להתקדם אל דברים מעט שונים. אז תתי חבורות, תהי, כל דבר טוב מתחיל בתהי, G חבורה, תת קבוצה, H, אקדנות, רגע, אני שומע את זה באנגלית, subset X, תת קבוצה H של G, נקראת תת חבורה, אם היא חבורה, ביחס לאותה פעולה כמו של G. בהרצאה אני אישית הזכרתי את המושג של מרחב וקטורי, ראינו את זה בקורס באלגברה, קורס אחר, ושם, מרחב וקטורי, עם כל הכבוד, ויש כבוד, היה צריך להוכיח הרבה דברים. הרבה תכונות כאלה, פילוג ואיבר נגדי ואמו, כדי שהוא יהיה מרחב וקטורי. בפועל, כדי להוכיח שמשהו קטן הוא תת מרחב של משהו גדול, צריך להוכיח הרבה פחות דברים. שניים או שלושה, תלוי איך מנסחים את זה. שוב, על גבי עיניים זה קורס שכבר היה. גם פה, כדי להוכיח שמשהו הוא חבורה, אנחנו צריכים להוכיח ארבעה דברים. ראינו את זה בשבוע שעבר. שיהיה סגירות, שיהיה קיבוציות, שיהיה איבר יחידה, איבר ניטרלי, איך שבא לכם לקרוא לו, ושיהיה לכל איבר הופכי. אנחנו עכשיו ננסח קריטריון מקוצר שיאפשר לנו לבדוק רק שני דברים במקום ארבעה, כדי לבדוק ש-H מסוימת היא תת חבורה של G, אבל בניגוד למרחב וקטורי ששוב, בשביל מרחב וקטורי כולו צריך איזה 10, 11, אתם לא סופרים את זה דברים, ושיטת מרחב וקטורי צריך 2 או 3, שזה צמצום משמעותי, מ-11 ל-2, ותת חבורה, במקום 4 אנחנו עושים 2, שזה גם צמצום, זה שווה. אבל אם נחליט שבכל זאת בא לנו להוכיח ש-H היא ממש חבורה, להראות את כל ה-4 דברים, זה לא אמור להיות ארוך במיוחד. בסדר? אז אם בא לכם להוכיח לפי הדברים שראינו בשבוע שעבר, שמשהו הוא תת חבורה, כלומר להראות שהוא נטו חבורה, בפני עצמו, ולא להשתמש בקטריון המקוצר שכבר נציג, אז הרשות בידכם, מה שנקרא. אז אנחנו יכולים, יש לנו קריטריון
מי קוצר לבדיקת, כן, לקביעת, או כדי לקבוע, צריך את זה עם שם פועל ולא עם שם פעולה, שזה הגיוני בעברית, כדי לקבוע האם H אכן תת חבורה, במקום לבדוק ארבעה דברים כגון, לא יש שם מה כגון, סגירות, קיבוציות, וואלה שיש איבר יחידה, ושלכל איבר יש הופכי, אנחנו מסתפקים בשני דברים. בואו נסח את הקריטריון המקוצר, אז אם כן, H היא תת חבורה של G, ובמקרה ש-H היא באמת תת חבורה, אני, וואי, קפצתי למעלה, אני אסמן את זה באופן הבא, H קטן שווה מ-G, סימון שגם מכירים בתת מרחב וקטורי, אז גם פה אותו דבר, אם מתקיימים התנאים הבאים, תנאי ראשון, איבר היחידה, איבר הניטרלי, שייך ל-H. בסדר, כלומר, נשמע מפורשות, הסימון שלנו E, זה סימון לאיבר ניטרלי, האיבר הניטרלי שייך ל-H, אם הוא לא שם, אין מה לדבר, אם הוא לא משחק, אין משחק. דבר שני, אני איכשהו רוצה לתפור גם את הסגירות וגם את האיבר הופכי במכה, וזה מה שתכונה הזאת עושה. לכל שני איברים, G ו-H נגיד, שניקח מ-H, מתקיים הטרלול הבא, G כפול H בחזקת מינוס 1, יעני ההופכי שלו, שייך ל-H. שוב, כשאני רושם כפול, אז לאו דווקא הפעולה היא כפל, כן? אם רוצים דייק, אז אפשר לסמן בכוכבית, הסימון שלנו לפעולה כללית, אבל אמרנו ש... אנחנו נעדיף לסמן בקצרה, פשוט עם כפל, אם זה לא כפל על החיבור או משהו כזה, אז נזרום עם פעולת החיבור. אוקיי, זה הקריטריון, מה שאני רוצה לעשות, נעשה עכשיו תרגיל, מספר סעיפים, בוא נגיד 4-5 עד שימאס, של קחו חבורה, קחו תת קבוצה, ובואו נבדוק ביחד האם הקבוצה היא גם תת חבורה. לפני שנעשה את התרגיל, יש אולי questions על מה שרשמנו עכשיו? מה זה H מינוס אחד? האיבר ההופכי של H. אוקיי, תודה. יש לי שאלה, אלעד, מדובר פה מה זה, כאילו, על קבוצות, על מה אנחנו מדברים פה בכלל? על מטריצות, כאילו, על מה... באופן כללי, לא הבטחתי פה מה זה, זה יכול להיות מספרים, יכול להיות מטריצות, יכול להיות פונקציות, יכול להיות כל דבר, נכון? ראינו בשבוע שעבר מגוון חבורות. אבל אתה אומר ש-H היא תת חבורה. אוקיי, סליחה, לא משנה. בסדר. הבנתי. אנחנו גם בדוגמאות, נעשה מספרים, נעשה מטריצות, נעשה כמה דברים. יש עוד שאלות, חברים? אז בואו נעשה תרגיל. בכל סעיף, קבעו האם H היא תת חבורה של G. אז... בואו נעשה ככה סעיף ראשון, א', לא צריך לתת לו שורה משל עצמו. מה נתחיל עם מספרים, עם... רגע, מה קרה פה? למה יצא לי? הפסקתי שר, נכון? אני כבר לא עושה שר סקרין, משום מה? כן, נכון, אנחנו לא רואים את המסך. אני חוזר חזרה, אוקיי, עכשיו אנחנו עושים שר סקרין. לא יודע מדוע זה קרה, אבל זה קרה. בואו נעשה אז... כמה דברים, בואו נתחיל מנגיד מטריצות. בואו נתחיל עם מטריצות, יאללה. אז תראו, זה מתקשר גם לדברים קודמים שיצא לנו לדבר עליהם, אז אנחנו מסמנים ב-G שלנו, זה GL של נגיד N, נערף. אפשר כאילו מגודל N על N, אפשר גודל 2 על 2. בואו נעשה גודל 2 על 2, אבל זה יהיה אותו דבר גם מ-N על N, זה לא משנה כל כך. מטריצות הפיכות, זה הסימון שלנו של מטריצות הפיכות, הפעולה היא פעולת כפל, ואנחנו מסמן את H להיות O של 2. מה זה O של 2? O של 2 זה מטריצות אורתוגונליות, בגלל זה ה-O, יעני אורתוגונליות. מה זה מטריצות אורתוגונליות? בואו נרשום. דיברנו על זה בהקשר של, בקורס, בהקשר של יחסון אורתוגונלי וזה.
זה בעצם המטריצות שההופכית שלהן שווה לטרנספוז שלהן. כן? המטריצות שהעמודות שלהן הן בסיס אורתונורמלית, מה שבא לכם. כן? כל המטריצות A, כך ש-A מינוס 1 זה A טרנספוז. כן, זו ההגדרה למטריצה אורתוגונלית. עכשיו, אנחנו רוצים להראות או לבדוק האם זו תת חבורה. האם באמת אפשר להסביר למה היא מקיימת את שני התנאים שנדרשים מהקריטריון. אז בואו נרשום את זה. למה זה לא רושם? או, עכשיו זה ירשום. נבדוק האם התנאים הדרושים מתקיימים. האם איבר היחידה נמצא בקבוצה, והאם הדבר המוזר הזה באמת עובד. אז שנייה, אני רושם פה ברשותכם, הפעולה היא כפל. כן, מטריצת הפיכות, ברירת המחדל של הפעולה היא כפל. מה איבר היחידה במטריצות? מטריצת היחידה. מטריצת היחידה. נכון, אז כאן, אצלנו, איבר היחידה הוא מטריצת היחידה. אפשר לסמן E שווה I, אם אתם רוצים. האם מטריצת היחידה שייכת לקבוצה H? האם מטריצת היחידה היא מטריצה אורתוגונלית? האם היא מקיימת את המשוואה A בחזקת מינוס 1 שווה A טרנספוז? אז התשובה היא כן. כן, מטריצת היחידה מקיימת שההופכית שלה והטרנספוז שלה, טרנספוזה, הם שניהם שווים, על הדרך כבר אפשר להגיד למה הם שווים, הם שווים ל-I בעצמה, נכון? מטריצה אלכסונית, אז טרנספוז לא עושה לה כלום, והיא ממש ההופכית של עצמה, אז I מינוס 1 שווה I, מה שחשוב לי זה ש-I מינוס 1 שווה ל-I טרנספוז, לכן I מטריצה אורתוגונלית, יעני שייכת לקבוצה שבסעיף הספציפי הזה קראנו ל-H. מה זה לא כותב לי? אני לא בסביבת הנוסחה. איפה ברחתי? נחצתי N במקום M. אז אני קודם פתוח סביבת נוסחה, הוא פותח דף חדש, יעני קונטרול ניו. התחלתי אז רק לומר, כן, AI שייכת ל-H. אז זה מבחינת שלב ראשון, הסברנו למה איבר היחידה אכן שייך לקבוצה H שלנו. V אחד מתוך שניים, אבל זה ה-V הקל, כן? זה ה-V הבשרי יותר. שאלות על מה עשינו עד עכשיו? אז בואו נעבור לבדוק את השלב השני. אז יהיו, או תהיינה, זה מטריצות, כן? אפשר לקרוא תהיינה. A ו-B, שתי מטריצות ב-H. אנחנו צריכים לבדוק האם כשלוקחים את A ומכפילים אותה בהופכית של B, גם מקבלים מטריצה ב-H. אם כן, אז יופי, זו תת חבורה. כי זה מקיים גם את הסעיף השני. אם לא, אז גם יופי. פשוט זה לא תת חבורה. אז בואו נבדוק האם זה באמת קורה. אנחנו יודעים ש-A ו-B הן ב-H, לכן הן אורתוגונליות. ה-H זה קבוצת המטריצות האורתוגונליות. A ו-B אורתוגונליות. כלומר, A מינוס 1 זה A טרנספוז, ו-B מינוס 1 זה B טרנספוז. אנחנו צריכים לבדוק האם גם המטריצה AB מינוס 1 היא אורתוגונלית. האם גם המטריצה AB מינוס 1, כשנעשה לה מינוס 1, זה אותו דבר כמו לקחת את המטריצה AB מינוס 1 ולעשות לה טרנספוז. אם כן, אז יופי, אם לא, אז כמו שאמרנו, גם יופי. בואו אז נבדוק את זה. בואו ניקח את שני האגפים, ננסה לפשט אותם, גם את המינוס 1 מינוס 1, וגם את המינוס 1 טרנספוז, ונקווה שנקבל את אותו הדבר. אז מצד אחד, בשנייה ארד פה שורה בשוכם, ארד קצת גם שכולם נוכל לראות. מצד אחד, מה יקרה אם אני אקח את AB מינוס 1, ועשה לזה מינוס 1.
כלל ברזל של מטריצות, אם אנחנו עושים מינוס 1 למכפלה, אנחנו עושים מינוס 1 לכל אחד מהמוכפלים, גם ל-A במקרה שלנו, וגם ל-B מינוס 1, אבל, but, אנחנו גם הופכים את הסדר. אז אני צריך לעשות פה קודם כל B מינוס 1, ולשים עליו מינוס 1, ואז את A, ולשים עליו מינוס 1. אנחנו כמובן יודעים שלעשות מינוס 1 פעמיים, זה לא לעשות כלום, זה B, ו-A מינוס 1 זה A מינוס 1, כן? עכשיו מקום A מינוס 1, לרשום A טרנספוז, כי אנחנו יודעים ש-A מינוס 1 שווה ל-A טרנספוז. מצד שני, אולי נשום בסוגריים, השתמשנו בתכונות, השתמשנו, זו המילה, כן, בתכונות הבאות, אז אני רושם מקום A ו-B, בואו ניקח אותיות אחרות, נגיד C ו-D, אם אני עושה מכפלה במינוס 1, אז אני עושה כל אחד במינוס 1, אבל מחליף את הסדר. אם אני עושה מינוס 1 פעמיים, אז וואלה, לא עשיתי כלום. שוב, כל הדברים האלה הכרנו מקורס אחר, וכדאי להזכיר, אף אחד לא מת מתזכורת, פחות בכל הפעמים שהזכרתי דברים, אף אחד לא מת, אתם יכולים להיות הראשונים שעושים את זה. זה צד אחד, לקחת את ה-AB מינוס 1 ולעשות עליו מינוס 1. בואו נתבונן בשותכם כמובן. גם בצד השני, אז מצד שני, מה יקרה אם אני אקח את ה-AB מינוס 1 ועשה עליו טרנספוז, מה שנקרא בעברית, אשחלף אותו, יש לנו פה טרנספוז. גם טרנספוז מתנהג כמו הופכי בהקשר של מה אני עושה ואיך אני מסדר. גם בטרנספוז אני שם על כל אחד טרנספוז, זה הופך את הסדר. עכשיו בואו ברשותכם נשתמש בנתון שלנו על המטריצות. מצד אחד אני יודע ש-B מינוס 1 שווה ל-B טרנספוז. אז במקום B מינוס 1 אני רשום B טרנספוז. מצד שני אני יודע ש-A טרנספוז שווה ל-A מינוס 1. אז בואו במקום A טרנספוז נרשום A מינוס 1 וטרנספוז פעמיים זה לא לעשות כלום. שוב קיבלנו b כפול a מינוס 1, וכאן אם ממש רוצים להשקיע, אפשר לציין באילו תכונות השתמשנו, שוב, אותן תכונות של טרנספוז שמזכירות את התכונות של מינוס 1, אז אני אפילו אעתיק את מה שיש פה, ואחליף ברשותכם את המינוס 1 בטרנספוז, אז זה טרנספוז, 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 בלה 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 בלה, גם פה אני אחליף. לבריאות, למה לא? סך הכל, וואלה, קיבלנו שבאמת שני הצדדים שווים, גם לעשות מינוס 1 פעמיים, וגם מינוס 1 ואז טרנספוז, נותנים לנו את אותה תוצאה, b כפול a מינוס 1, ולכן זה אומר באמת ש-ab מינוס 1 היא בעצמה שייכת ל-H, היא בעצמה מטריצה אורתוגונלית, היא בעצמה ההופכית שלה שווה לטרנספוז שלה. סך הכל, התכונות מתקיימות, התנאים מתקיימים, whatever, התנאים הדרושים מתקיימים, ולכן H היא באמת תת חבורה של G. עוד בסימון שלנו, H קטן שווה מ-G. עכשיו זה שאלות, חברים. אלעד, למה אנחנו צריכים לבדוק משני הצדדים? אני רוצה להראות שהם שווים, נכון? אז כל צד לקחתי, פישטתי אוקיי. אותו, ואז הראיתי שאם משניהם הגעתי לאותו דבר, אז כן, שניהם שווים. היה אפשר ללכת, אנחנו מכירים את זה במקומות אחרים, כן? או לקחת שני הצדדים ולפשט אותם, עד שמגיעים למישהו שלישי ששווה לשניהם, או שלקחת צד אחד ולשחק איתו עד שמגיעים לצד שני. שתי הדרכים כמובן קשרות, עוברות מסך, נראה לי עדיף ככה, זה יותר פשוט. אם יש שאלות נוספות, חברים. למה לקחת את האיבר AB? רגע, אחד אחד. למה לקחת את האיבר AB מינוס אחד? זה מה שאומר תנאי השני בקריטריון. אני צריך לקחת איבר כפול ההופכי של איבר אחר. ולבדוק האם גם זה נמצא ב-H. אוקיי.
עוד שאלות. שאלה, אני לא יכול לתת מנקודת הנחה, בגלל ש-A ו-B הם גם מטריצות אורתוגונליות להגיד שהן שוות? מה שווה? A שווה ל-B? לא, A כפול B יהיה שווה לטרנספוז שלו, לטרנספוז שלו. מה בעצם הטענה? שמכפלה של מטריצות אורתוגונליות היא גם אורתוגונלית? כן. זה די מה שוכחנו פה, לא? בגלל זה אני אומר אם אני יכול להגיד את זה מההתחלה ולא להראות את ההוכחה עצמה. קודם כל ההוכחה עצמה גם מראה שההופכית היא אורתוגונלית, כי זה מאוד מוכיח במכה. גם את הסגירות וגם אלא את ההופכי, אני לא יודע למה מותר להגיד את זה. כאילו זה, זה בעצם התרגיל להוכיח את זה. סבבה, תודה. יש עוד שאלות, חברים. אוהד, מה זה, אלעד, סליחה. אלעד, מה זה יצא ש-H קטן שווה ל-G? עשו, כמו שרשמתי פה, זה הסימון של תת חבורה, כן? H תת חבורה ונסמן H קטן שווה מ-G. אה, כאילו שאומר לך ש-A מוכלת ב-G? לא, מוכלת זה הסימון הרגיל של מוכלת, של תת קבוצה. פה זה אומר יותר, שהיא גם תת חבורה, כלומר היא מקיימת את התנאים שרשומים פה. שוב, זה סימון שאנחנו מכירים גם מהקורס הקודם באלגברה, עם מרחבים וקטורים. U, תת מרחב של V, אני מסמן את זה ככה. דף תרגילים 10. אוקיי, תודה. ומה אמרת שזה 2 ו-O 2? מה? לא הבנתי את השאלה. מה זה L 2 ו-O 2? פה רשום. תודה? GL2 זה מטריצות הפיכות, כמובן מסדר 2 על 2, ו-O2 מטריצות אורתוגונליות. זה סימון קבוע? כן. גם דיברנו עליו גם בשבוע שעבר. יש עוד שאלות, חברים. אני רוצה, אמרתי, לעשות עוד כמה כאלה. נגיד 4, 5, עשינו כבר אחד. אז אחרי סעיף א' זה סעיף ב'. בואו נזרום עם המטריצות שלנו. בוא ניקח אבל סתם מטריצות, בסדר? כאילו את כולם. כל המטריצות מגודל 2 על 2, גם פה אני אעיר, שימו לב גם בתרגיל עצמו, לרגע לא היה דחוף לי שזה 2 על 2, זה עובד לכל גודל, אבל אם בטעות נרצה לרשום מטריצה, אז שאני צריך לרשום משהו עם הרבה איברים, אז ניקח 2 על 2. מטריצות 2 על 2 מעל R, עוד הערה שאפשר להעיר, גם זה שזה R זה לא כזה חשוב, כן, אם זה היה פה Q, מצד אחד, או לא יודע, C, מצד שני, זה היה בסדר, כן? אם זה היה מרוכבים במקום ממשיים, ממשיים זה ברירת המחדל, אז אני זורם איתה. אז אני לוקח מטריצות 2 על 2, זה עם חיבור, בסדר? אני אעשה גם עוד שנייה שהפעולה היא חיבור, ואני לוקח את H להיות קבוצת כל המטריצות הלא הפיכות, בסדר? קבוצת המטריצות שאינן הפיכות, הפעולה היא חיבור. אז למטריצה לא הפיכה דווקא אין בעיה שהפעולה היא חיבור, כי בחיבור מה שחשוב לי זה שיש מינוס, ומינוס כאילו אמור להיות לי. השאלה היא האם באמת התנאים של הקריטריון שלנו מתקיימים, כן או לא, האם זו באמת תת חבורה? עכשיו אתן לכם רמז, לא. אז אם מישהו רוצה להסביר למה קבוצת המטריצות שאינן הפיכות עם חיבור היא לא תת חבורה, הוא מוזמן לנסות, כמובן שאני אתן פה עוד שנייה. פתרון, הרעיון הוא כזה. הבעיה מתחילה כבר בהתחלה. עוד לפני ההופכי, איבר היחידה, כי למשל בחיבור, איבר היחידה, איבר אנטרלי זה אפס. וואלה, אפס זה מטריצה לא הפיכה, זה הוא בסדר, הוא נמצא פה. הבעיה היא בסיסית יותר. אין לי בכלל סגירות לפעולה. בסדר, H, לא תת חבורה של G, מכיוון שאין סגירות לפעולה. סכום של מטריצות שאינן הפיכות, הוא לא בהכרח מטריצה, אני פה רווח במקום הלא נכון, הוא לא בהכרח מטריצה שאינה הפיכה. למשל, יש גם שאלה כזאת באלגברה לינארית הקודם, משהו באזור, אבל לא זוכר, נכון, זה היה מזמן. לא יודע, קחו מטריצה, נערף. 2 על 2 אמרנו, כן, שלא צריך לרשום הרבה. אבל זה יעבוד, או במקרה שלנו לא יעבוד, בכל גודל, 1, 0, 0, 0. מטריצה עם שורת אפסים, לא יכולה להיות הפיכה.
ותיקחו לעומתה במחברת את המטריצה הבאה. 0, 0, 1, 0. או 0, 1, אם קוראים את זה בסדר הנכון. ולא בסדר שבו רשמתי את זה. אף אחת מהן לא הפיכה. אבל אם אני אתבונן בסכום שלהן, מה זה A ועוד B? 1, 0, 0, 1, זה המטריצה היחידה, זה המטריצה הכי הפיכה שיש. נכון, המטריצות לא הפיכות. אך סכומן הוא מטריצה הפיכה. בסימונים של השאלה הספציפית הזו, A ו-B שייכות ל-H, אבל הסכום A ועוד B כבר איננו שייך ל-H, ולכן תכונת הסגירות שכה חשובה לנו לא מתקיימת, אז H היא לא תת חבורה. שאלות על הסעיף הזה, חברים? כן, אבל שאלו אותי על פעולת חיבור, לא שאלו אותי על כל אחת מהמטריצות, נכון? שוב, החבורה זה קבוצה שבאה עם פעולה, נכון? נכון. כשאנחנו מקבלים חבורה, אנחנו צריכים לדעת שני דברים. מהי הקבוצה ומהי הפעולה. אז זה מה שאמרתי בסעיף, הקבוצה היא מטריצות, הפעולה היא חיבור. עכשיו השאלה היא, האם קבוצת המטריצות שאינן הפיכות היא חבורה ביחס לדברים האלה? אוקיי. שאלות נוספות, חברים. בואו נעשה עוד סעיף. במה שנקרא לו R כוכבית, בסדר, יעני R בלי אפס. רושם מפורשות גם. זה R, פשוט מסכן, נוריד ממנו את אפס. בואו נסתכל על H, שזה המספרים החיוביים. הקטע 0 עד אינסוף. והפעולה פה היא כפל. האם זאת תת חבורה? האם בעצם היא חבורה בפני עצמה שמוכלת בחבורה הגדולה? בואו שנייה נריץ בראש אינטואיטיבית. האם זה נשמע נכון או לא לפני שנתחיל לנסות להוכיח או להפריך? אם אני לוקח את איבר היחידה שזה 1, ביחס לכפל, כן? אז הוא מספר חיובי, נכון? כלומר, אחד שייך ל-H, אוקיי? ואם אני לוקח שני מספרים חיוביים, מכפיל אותם אחד בשני, אני אמור לקבל מספר חיובי. כן, אז נשמע הגיוני. נשמע שהתנאים שנדרשים מתת חבורה אכן מתקיימים, לכן בואו באמת נוכיח את זה, בואו נבדוק. האם התנאים הדרושים מתקיימים? אז תנאי ראשון, א', קודם כל, האם איבר היחידה? אז איבר היחידה הוא 1, זה כפל של מספרים, 1 הוא איבר היחידה, ווואלה, באמת, 1 שייך ל-H, זה כל המספרים, 0 עד אינסוף. בשלב השני, אנחנו לוקחים שני מספרים, מכיוון שזה ממשים, בואו נקרא להם X ו-Y, או X1 ו-X2, איך שבא לכם, ב-H שלנו, וצריכים לבדוק האם גם המכפלה של x כפול y מינוס 1 שייכת ל-h. אז אם כן, x ו-y שלנו חמודים, מספרים חיוביים. מה זה y מינוס 1? מה ההופכי של מספר ממשי? 1 חלקי. מה ההופכי של 2? חצי. מה ההופכי של חצי? 2. לכן באמת גם x כפול y בחזקת מינוס 1, שזה x חלקי y, הוא מספר ממשי חיובי. כלומר, באמת אם לוקחים שני איברים ומכפילים אחד בהופכי של השני, אז מקבלים איבר בקבוצה שלנו, התנאים הדרושים מתקיימים, ו-H באמת תת חבורה.
אתה מתכוון ש-G זה R פחות 0, אבל חיוביים? לא, G זה R פחות 0, כולל השליליים. H, כשאני שואל עליה אם היא תת חבורה, זה רק החיוביים. שאלות נוספות על הסעיף הזה, על הסעיפים קודמים? בכללי אתה צריך להוכיח את ה-XY במינוס 1, ככה אתה מוכיח שהיא תת חבורה, זה לא רק מכפלה, לא מכפלה, כאילו הפעולה שאתה צריך לעשות פשוט בין שני איברים ב-H, למה אתה לוקח את המינוס 1? שוב, כמו שרשמנו בקריטריון, אני צריך את המינוס 1. כמו שאמרנו, למה אני לוקח את המינוס 1? כי בתכונה הזאת אני מוכיח שתי תכונות, את הסגירות, שמכפלה של שני איברים בקבוצה זה איבר בקבוצה, ואת הקיום של איבר הופכי. שלכל איבר ב-H יש את ההופכי שלו ב-H. אלה שתי תכונות שדרושות מחבורה, בקריטריון, כשמו כן הוא המקוצר, אני מוכיח את שניהם בבת אחת. לכן, אם אני רוצה להוכיח גם את הסיפור של איבר הופכי, ולא רק את הסיפור של סגירות לפעולה, אני צריך את המינוס אחד, אני צריך להכפיל איבר בהופכי של חבר שלו, ולא בחבר שלו. אוקיי, אז אם אתה מוכיח את שני הסעיפים האלה באחד, אז בעצם אתה אומר אני רק צריך את הסעיף הזה ואיבר יחידה, ואני בסדר, אני לא צריך את החילופיות או מה שזה לא היה. חילופיות לא קשור לחבורה, נכון? זו תכונה נפרדת. קיבוציות מתרחשת אוטומטית, כי זו פעולה שאני כבר יודע שהיא פעולה קיבוצית, כי היא כבר אותה פעולה של מישהו שאני יודע שהוא חבורה. הדבר הזה עם כפל אני יודע שהוא חבורה, הדבר הזה עם חיבור, אני יודע שהוא חבורה, וכן הלאה. לכן אני יודע אוטומטית שהפעולה היא קיבוצית. שוב, זה הקריטריון, פה בתרגול באמת אני מסביר, כמו שאתם רואים, אבל כן מציג אותו ורוצה להבין איך פותרים את התרגילים. בהרצאה באמת רחבתי יותר, מה זה רחבתי? הוכחתי ממש, למה הקריטריון הזה באמת מספיק להראות מה שאנחנו רוצים על חבורה. לא, אני לא צריך להגיד שחבורה אבלית או לא, נכון? לא ביקשו ממני. לא, לא ביקשו. אם רוצים אפשר, כן, כתוספת לתרגיל, אנחנו פה באנו כדי לתרגל, כן, לא כדי לסמן וי, אבל לא שאלתי את זה פה, זה דברים ששאלנו כבר בפעם הקודמת, וגם אם רוצים, לא מסובך לנו את הלם, כן, אני יודע שכפל של מספרים זה חילופי, 2 כפול 3 שווה 3 כפול 2, אז זה סבבה. כפל של מטריצות, נגיד בתרגיל הקודם, באלף כאילו, הוא לא חילופי, כן, אז צריך עוד לבדוק ולחשוש, אולי דווקא מטריצות אורתוגונליות הן כן מטריצות שמתחלפות. כלומר, אם A ו-B אורתוגונליות, אז A כפול B כן שווה B כפול A. לא נראה לי אבל, כן? מטריצות הן לא כאלה מתחלפות בדרך כלל. צריך לבדוק את זה, אבל שוב, אפשר. לא שאלתי את זה, כי זה באמת דבר הדברים שעשינו בפעם הקודמת. אלעד, אפס מוכל ב-H? שזה לא כולל. לא כולל? לא, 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 זה קטע פתוח. אוקיי. בסדר? יש שאלות נוספות, חברים. אוקיי, אז בואו נתקדם, נעשה עוד כמה דברים, בואו נעשה עוד איזושהי דוגמה. אז יש דוגמה פה, שלחתי להם, אמרתי להם גם, כמו שבוע שעבר, גם פעם השבוע הכנתי את זה, אחד שלחתי להם כאילו איזשהו קובץ עם כמה דברים, ככה לבדוק שדברים תת חבורה או לא. אז יש לי פה עוד תרגיל אחד, זה תת חבורה, נעשה אותו ואז נוכל להתקדם הלאה. אז זה יהיה סעיף ד', הקבוצה שלנו היא קבוצה של מטריצות הפעם 3 על 3, שוב, הפיכות עם פעולת הכפל, ו-H היא החבורה הבאה. שוב, לא יודע אם חבורה, אמרתי רואה שכן, צריך לבדוק את זה, אבל H היא הקבוצה הבאה. אז שימו לב, ברשותכם, כמובן כן. קבוצת כל המטריצות מגודל 3 על 3, אז בואו שנייה נרשום על עצמי מטריצה 3 על 3, מהצורה הבאה. אחד, מטריצה משולשית עליונה, יעני אחד אפסים מתחת לאלכסון, חוץ מזה יש לה אחד עם בא אלכסון, ופה יש שלושה איברים, A, B ו-C כל שם. בסדר? כלומר, כל המטריצות משולשיות העליונות, שבאלכסון שלהם יש אחד. בשאר האיברים, שזה בעצם שלושת האיברים העליונים מעל האלכסון, לא אכפת לי מה שקורה. בסדר?
כלומר, מטריצות משולשיות עליונות, שבאלכסון שלהם יש אחד, ומעל האלכסון זה בעצם החופש שלי, אלה איפה שהאיברים שונים זה מזה. הפעולה היא כפל, כן, אם זה מטריצות ספיחות, ברירת המחדל, ובכל זאת אני אומר את זה שוב פעם גם אחרי סעיף א', פעולה שאיתה אנחנו עובדים היא פעולת הכפל. אם אנחנו מכפילים מטריצות משולשיות עליונות, אז מקבלים מטריצה משולשית עליונה. איבר היחידה, זה מטריצת היחידה, באמת נמצא פה. כן, כשבוחרים את A, B ו-C להיות אפסים, וואלה מקבלים את מטריצת היחידה, אז אם אני ככה רץ צעד או שניים בראש מבחינת האם התנאים הדרושים בקריטריון אכן מתקיימים, נשמע שכן. אבל התנאי השני זה לא באמת מכפלה של שתיים, זה מכפלה של אחת בהופכית של השנייה. אז צריך לבדוק אותו. אבל בראש, אם רצים קצת, האם זה יקיים את התנאים, מרגיש לפחות בהתחלה שכן, אז בואו ננסה להוכיח שכן. אם ניתקע, ננסה להבין אולי למה לא. אז אני מעתיק את המשפט הזה מפה. נבדוק האם התנאים הדרושים מתקיימים. אז קודם כל, באלף, איבר היחידה, זה דומה לסעיף הקודם, כלומר סעיף א', הוא מטריצת היחידה. ובאמת, מטריצת היחידה היא משולשית עליונה. אם רוצים להתנסח באיך שהקבוצה ממש רשומה מתמטית, אז אם בוחרים את A ו-B ואת C להיות 0, נקבל שבאמת I שייכת ל-H הזו. זה יאפשר לנו להתגלגל. עכשיו התנאי השני. שהוא קצת התנאי הטריקי, כן? תהיינה, כי זה מטריצות, בואו נעשה לשון נקבה. A ו-B, שתי מטריצות ב-H, צריך לבדוק האם, כן או לא, A כפול ההופכית של B שייכת ל-H. אז מכפלה של מטריצות משולשיות עליונות, דימה, כאילו, רציתי לשים את המשפט ולהגיד, כמו שכבר אמרתי בעל פה, מכפלה של מטריצות משולשיות עליונות היא מטריצה משולשית עליונה. אבל בואו נהיה אפילו יותר מחמירים, לא נשתמש במשפט הזה מבלי להוכיח אותו, אלא ממש, מכיוון זה 3 על 3, ואני יכול להכפיל אותן, זה לא N על N, ולא יודע מה אני עושה, נכפיל אותן, ונראה שבאמת יוצא מטריצה משולשית עליונה, אבל עוד לפני כן, אני צריך למצוא את ההופכית שלה, נכון? אני צריך למצוא את ההופכית של B. אז ראשית, נמצא את ההופכית של B, ואז נכפיל אותה ב-A, ונקווה שנקבל מטריצה ב-H, נקווה שנקבל מטריצה משולשית עליונה. אז בואו נסמן את B שלנו, טוב, פשוט כמו שהיא ככה, שזה תהיה B, בסדר? אני רוצה להעתיק את הכל. הצלחתי, להעתיק פה זה מוטוריקה עדינה, חצי סנטים, איזה חצי סנטים? חצי מילימטר לפה, חצי מילימטר לכאן, פתאום כבר מעתיק דברים אחרים. אז בואו נסמן B, ונמצא את ההופכית, כמו שאמרנו. אז איך מוצאים הופכית? ממש בא לכם להשקיע שתי דרכים, גם לדרג לעומת מטריצת היחידה, וגם לעשות עם הג'וינט או משהו כזה, זה ייקח קצת זמן. אבל בואו נבחר אחת מהן ונלך איתה. אז אני בוחר לדרג מול מטריצת היחידה. בסדר, אז אני אעשה משהו כזה. קצת טריקי עכשיו, אבל יצליח לי, אני רוצה להוסיף כאן. אוקיי. אז פה אני רושם מטריצת היחידה. בואו נרשום. אחד, אפס, אפס, שוב, אני רוצה למצוא הופכית, אז אני רושם מול מטריצת היחידה ומדרג קנונית. למה שתיים? יצא לי בטעות, חודה, מה אתה עושה? למה יצא לי שתיים? יצא לי אחד. ופה אני אדביק את המטריצה שלנו, אז בואו נעתיק אותה. פעם אני רוצה אבל רק את זה בלי המטריצה עצמה. אוקיי, אז אחד A, B, אפס, אחד C, אפס, אפס, אחד, מול מטריצת היחידה. בואו נדרג, נהיה בריאים. נעשה ככה אוברסט, ונעשה גם אנדרסט,
יצא לי אנדרסווט. סאונד שני, אנדרסט. פה אני רושם חץ בריא. ומעליו, מתחתיו, אני רושם את הפעולות שאני עושה. כדי לדרג, טוב, אז בואו עם האחד החמודי הזה, נעיף את ה-B ונעיף את ה-C. כלומר, נעשה R2 פחות CR3 לתוך R2. ונעשה R1 פחות BR3 לתוך R1. אנחנו מקבלים, בואו נעתיק את כל המבנה היפה הזה ונשנה מה שצריך לשנות בו. אתם רואים? אני כאילו לשבריר שנייה. איי, אני כבר מפספס. אופה, בדיוק. אז את C אהבתי, נכון? כי עשיתי R2 פחות CR3 כדי להיפטר פה מה-C. מה שייתן לי כאן מינוס C. באופן דומה, אהבתי את B עם ה-1 שמתחתיו, כי עשיתי R1 פחות B כפול R3. מה שייתן לי פה מינוס B. תשגיחו שאני לא טועה כשאני מבצע פה את הדירוג. מפה לשם נשאר לי רק להיפטר מה-A, החמודי הזה. וכדי להיפטר מה-A הזה, אני בסך הכל צריך לעשות R1 פחות A כפול R2, אז בואו נרשום שנייה שזו הפעולה שאנחנו עושים, מעל החץ היפה שלנו. אז אני עושה R1, שוב אם תהיתי פה משהו הזה, אז תתקנו אותי, פחות A כפול R2 לתוך R2. מה זה ייתן? בואו נעשה את זה כבר בשורה הבאה. בואי נרד פה שכולנו נוכל לראות. אז A פחות 1 זה 0, בגלל זה בחרתי את הפעולה. מה קורה במטריצה פה? 0 פחות 1 כפול A זה A. מינוס B פחות C כפול A זה מינוס B ועוד C כפול A זה מינוס B ועוד C כפול A. פה כבר כאילו אין כזה רווח אולי, אז נשום פה איזה רווח קטן כשנקפל. זה לא אמור להיות מינוס A? מינוס A? מינוס A. אה, פה, כן, נכון, נכון, נכון. אז בואו נעשה גם פה רווח, לא נחשוב שזה אחד פחות A או משהו. בסדר, אלה רווחים, אחרי זה נקפל, לא רואים אותם. הקווים התחתונים האלה. אבל כדי שפה נראה עכשיו מה שמולנו, באמת זה עמודה, זה עמודה, זה עמודה. זה מינוס A, נכון? ומינוס B, מינוס A כפול מינוס C, נראה סבבה. נראה סבבה, מקווה שלא טעיתי. אז מה קיבלנו? לא, למה? סלמת חרטתי. כן. אני רוצה קו גדול. אז קיבלנו שהמטריצה ההופכית B מינוס 1, זה הדבר הנפלא הזה. בואו נעתיק אותו ונדביק. ועכשיו נוכל באמת להכפיל את המטריצה שלנו B מינוס 1 במטריצה A, ולגלות שגם המכפלה שלהן היא באמת מטריצה משולשית עליונה, לכן גם המכפלה שייכת ל-H, לכן התנאים הדרושים מתקיימים, לכן זאת חבורה, בלה בלה בלה. בואו שנייה, יו, כמעט מתתי. ניסיתי להישען על המשענת ופספסתי אותה עם המרפק. אז בואו שנייה נרשום גם את המטריצה A שלנו. למה התחרט? וכעת בואו נסמן. גם את A בתור מטריצה משולשית עליונה, כמו שנראות מטריצות מה... קבוצה שלנו, במקום אבל A, B ו-C, בואו נקרא לה X, Y ו-Z, נערף. שיהיה לנו את מה שעשינו כאן. אז יש לנו פה, לא Z, אלא X, שזה יהיה Y, שזה יהיה Z. בבתיות A, B ו-C השתמשתי, בשביל B, אז בואו ניקח את A להיות X, Y ו-Z. עכשיו בואו נכפיל את A ב-B מינוס 1 ו-X
נראה, שוב, אנחנו יודעים את זה כבר, אבל עכשיו נראה את זה כמו שצריך, שמכפלה של מטריצות משולשיות העליונות היא גם מטריצה משולשית עליונה. תכלס, מה דחוף לי? זה רק לחשב את האיברים באלכסון ומתחתיו. הרי מבחינתנו כל דבר שיבוא מעל האלכסון זה סבבה. למה זה מוחק לי את הכל ככה? אני חושב שהמינוס פשוט נכנס למקום הלא נכון. כן, נעשה אותו ככה, סבבה. גם פה. מה יוצא האיברים פה? זה דברים מאפנים, כן? להתחיל להכפיל שורה בעמודה. 1 כפול מינוס A ועוד X כפול 1, יוצא כאילו X פחות A פה, והשורה והעמודה השלישית בכלל יוצאת מגעילה. אז אני ארשום פה X פחות A, ופה בכלל בואו נרשום סתם שני דברים, לא יודע מה, כוכבית וסולמית, לא יודע. שצריך לחשב אותם ולראות מה מקבלים. אבל אנחנו יודעים לעשות את זה, פשוט להכפיל, ובאמת מקבלים שהמכפלה היא גם מטריצה משולשית עליונה שבאלכסון של ה-יש אחדים, מקבלים באמת שגם המכפלה A כפול B מינוס 1 שייכת ל-H. סך הכל, התנאים הדרושים אכן מתקיימים, ולכן באמת H תת חבורה של G. שוב, מה עשינו בקצרה? רוצה להראות את התנאים שלי. התנאי הראשון, בסדר, מצאת יחידה. התנאי השני זה לקחת מטריצה, לכפול אותה בהופכית שלה, ולהסביר למה המכפלה נמצאת ב-H. כדי לעשות את זה, אני צריך לחשב את ההופכית. זה מה שעשינו בשלב הראשון, ושהיווה עיקר פתרון הסעיף. חישבתי את ההופכית, דירגתי מול היחידה, דברים שאנחנו מכירים, ובאמת, הכפלנו אותן זו בזו, בלי להיכנס לעומק, מדובר על מטריצה שנמצאת ב-H, משולשית עליונה, שבאלכסונה יש אחדות, התנאים מתקיימים, אז H היא תת חבורה. שאלות על זה, חברים? אוקיי. אני רוצה לעשות תרגיל נוסף על תת חבורה, אבל תרגיל בסגנון טיפה אחר. בסדר? כלומר, לא קחו חבורה ספציפית ותבדקו ש תת קבוצה שלה ספציפית היא תת חבורה, אלא משהו באמת מעט יותר כללי. בהרצאה הערתי על זה, לפחות מי שאצלי בהרצאה, אבל עכשיו בואו נפתור את התרגיל הזה כמו שצריך. אז זה תרגיל נוסף, תהי, תהי זה תמיד טוב, G חבורה ותהיינה H ונגיד K, שתי תתי חבורות של G. חבורות הוכיחו שהחיתוך H, חיתוך G הוא גם תת חבורה, H חיתוך K סליחה, הוא גם תת חבורה של G. זה כלומר, בואו נשמע את זה בעברית, חיתוך של תתי חבורות הוא גם תת חבורה. שוב, מזכיר לכם בקצרה מרחבים וקטורים, לא צריך להיזכר, לא דקריטי. חיתוך של תתי מרחבים וקטוריים הוא תת מרחב וקטורי. הייתה על זה גם שאלה במבחן, נכון? שאלה 4 בדרך כלל, תמצאו בסיס לסכום, תמצאו בסיס לחיתוך. חיתוך הוא תת מרחב. זה רלוונטי גם בחבורות, חיתוך של תתי חבורות הוא תת חבורה. שוב, אנחנו לא בודקים, אלא אנחנו יודעים שזה נכון, בואו נראה שהתנאים הדרושים מתקיימים. אז קודם כל בשלב הראשון אני צריך להסביר למה איבר היחידה נמצא פה. למה איבר היחידה נמצא ב-H חיתוך K. עכשיו מה אני יודע? אני יודע הרבה. מה אני יודע שרלוונטי לתרגיל הזה? אני יודע ש-H ו-K הן תתי חבורות. אז אם אני רוצה להוכיח שאיבר היחידה שנקרא לו E שייך ל-H חיתוך K, מכיוון ש-H גדול ו-K גדול, שתיהן תתי חבורות, כרגלן של חבורות, איבר היחידה שייך להן. כיוון ש-H ו-K תתי חבורות, אנו יודעים ש-H
E שייך ל-H, וגם שייך ל-K, מההגדרה של חיתוך. אם איבר נמצא גם פה וגם פה, אז הוא נמצא בחיתוך. ותכונה הראשונה, איבר היחידה נמצא, מתקיימת. שאלה על התכונה הזו, חברים. תוכל להסביר את זה בבקשה שוב? איך, מה הכוונה ואנחנו יודעים שהיא שייך ל-H והיא שייך ל-K? מה זאת אומרת מה הכוונה? מה שרשום, אנחנו יודעים שאיבר היחידה נמצא ב-H ונמצא ב-K. אוקיי, סבבה. אבל אלא, זה לא בהכרח שהוא יהיה ב-K גם, כי... למה? K תתך, שתיהן תתי חבורות. נכון, של G, אבל זה לא אומר שמה שיש ב-H גם חייב להיות ב-K. לא, זה לא, לא אותם איברים, אבל איבר היחידה נמצא בשתיהן. אני לא צריך להראות שכל האיברים נמצאים בשתיהן, רק על איבר היחידה. איבר היחידה באמת עושה את זה. הוא איבר היחידה של G ושניהם תתי חבורות של אותה חבורה. נכון. יש איזה שאלות נוספות, חברים. אז בואו נעבור על הסעיף הבא. המעניין יותר, אנחנו לוקחים שני איברים מהחיתוך שלנו, שוב, אנחנו רוצים לראות שהחיתוך הוא תת חבורה, אז אנחנו שואלים את זה עליו, לוקחים שני איברים מהחיתוך, ואנחנו צריכים להוכיח שמכפלה של אחד בשני, שוב, אם בא לכם להשקיע לשום פה כוכבית, זה אפשר, אבל אמרנו שאפשר להשתמש בסימן הכפל כסימן לפעולה כללית, ולא בכוכבית, למרות שזה יכול להיות חיבור או משהו כזה, שגם הדבר החמודי הזה שייך לחיתוך. טוב, בואו ננסה להסביר למה זה ככה. כדי להסביר למה זה שייך לחיתוך, אנחנו צריכים להסביר למה זה שייך לכל אחת מהקבוצות, כל אחת, לשתי הקבוצות, גם ל-H וגם ל-K. אז מצד אחד, אנחנו יודעים ש-H תת חבורה. יודעים רק שנייה, אני ארשום את זה. כמו שצריך. קודם כל, אז אם כן, יאללה, בואו נתחיל את ההוכחה. G ו-H שייכים ל-H חיתוך K, פירושו שהם שייכים גם ל-H וגם ל-K. עכשיו אני ארשום, מצד אחד, שניהם שייכים ל-H, ו-H אנחנו יודעים מהנתון שהיא תת חבורה, ולכן, לפי הקריטריון, G כפול H מינוס 1 שייך ל-H. מצד שני, אותו דבר עם K. אז בואו נעתיק את המשפט ונחליף את H ב-K, אמרנו יתרון של הלמידה המקוונת, שאני יכול להעתיק, לא לרשום על הלוח את אותו הדבר מחדש. G ו-H שייכים ל-K, ו-K תת חבורה, ולכן G כפול H מינוס 1 שייך ל-K. סך הכל, סהק בראשת תיבות, G-H מינוס 1 שייך גם לפה וגם לפה. אז הוא שייך לחיתוך. בואו שנייה נרשום את זאת. שייך ל-H, הוא גם... GH מינוס 1 שייך ל-K, ולכן הוא באמת שייך לחיתוך, כמו שרצינו. סך הכל, משפטון לסיכום, אף אחד לא מת מזה עדיין. התנאים הדרושים, יצא לי. התנאים הדרושים אכן מתקיימים, ולכן H חיתוך K אכן תת חבורה של G. חיתוך של תתי חבורות הוא גם תת חבורה, חיתוך של מרחבים וקטוריים, תת מרחב וקטורי, בדרך כלל חיתוך שומר על דברים. בקשר למשפט הזה, אני רוצה באמת אולי שנדבר גם שנייה על איחוד. מה קרה אם אני אעשה איחוד של תתי חבורות, אבל לפני כן יש שאלות על מה ש... אתה יכול להסביר את סעיף ב' יותר לאט בבקשה?
בואו נחזור בקצרה על סעיף ב', בסדר? אבל לזכותנו יאמר שיש גם הקלטה אחרי זה וגם את הסיכום, אז אפשר אחרי זה שוב להסתכל ולראות. לפי הקריטריון המקוצר, אני לוקח שני איברים בקבוצה שאני רוצה להראות שהיא תת חבורה, וצריך להראות שהמכפלה של אחד בהופכי של השני היא גם בקבוצה. במקרה שלנו, הקבוצה היא H חיתוך K. שני איברים G ו-H שנמצאים ב-H חיתוך K, מה זה אומר? מה זה חיתוך? נמצאים גם ב-H וגם ב-K. עכשיו, according to the נתון בשאלה, H ו-K הם תתי חבורות. אז, אם G ו-H שייכים ל-H והיא תת חבורה, לפי הקריטריון המקוצר שעל H הוא עובד, כן יודע ש-H היא תת חבורה, G כפול H מינוס 1, 1 כפול ההופכי של השני, שייך ל-H. אותו כנ"ל שורה מתחת גם ל-K. K היא תת חבורה, לכן היא מקיימת את התנאים של הקריטריון, אז שני איברים ב-K, 1 כפול ההופכי, G כפול H מינוס 1, גם נמצא ב-K. עכשיו, אם G כפול H מינוס 1 נמצא גם ב-K וגם ב-H, מה אומרת ההגדרה של חיתוך? מה, אתה גם פה וגם פה? אז אתה בחיתוך. אז GH מינוס 1 נמצא לחיתוך. וואלה, זה מה שרצינו להוכיח. אז גם H חיתוך K, תת חבורה. איזה שאלות נוספות, חברים? אז שוב, אני רוצה לשאול שאלה נוספת. מה יקרה אם ניקח איחוד? אפשר להפריך את זה. כן. אז האם איחוד של תתי חבורות הוא תת חבורה? אז התשובה היא לא. בסדר? התשובה היא של לא בהכרח. בסדר? יכול להיות שאפשר למצוא דוגמה שבה זה כן. אבל בדרך כלל זה לא. אז התשובה היא לא בהכרח. למשל, אני לא מוכיח את זה. בסדר? נתבונן, כאילו נותן דוגמה, אבל לא מוכיח שזה תתי חבורות, מה שכמתי להגיד. נתבונן בחבורה Z, בסדר? עם פעולת החיבור. ובתתי החבורות, כפולות של 2 וכפולות של 3. בסדר? אז כפולות של 2 אני מסמן ככה, אני גם ארשום מה זה, בסדר? זה 0 פלוס מינוס 2 פלוס מינוס 4 פלוס מינוס 6 וכן הלאה, כפולות של 2. זאת עד חבורה אחת, ונסתכל גם על 3Z שזה כל הכפולות של 3. 0 פלוס מינוס 3, פלוס מינוס 6, פלוס מינוס 9, וכן הלאה. אני לא מוכיח שהן תתי חבורות, אתם מוזמנים לעשות את זה בשמחה. כמו שעשינו את הסעיפים בתרגיל הקודם. מה שכן, אני רוצה להראות, זה שהייחוד שלהם הוא לא תת חבורה. אז הייחוד שלהם, נראה הייחוד. אם ממש רוצים להשקיע ולרשום אותו. אז פשוט נרשום את שתי הקבוצות בבת אחת. יש לנו כאן 0, שאני בתוך הסביבה, רגע. יצא חוצה. עכשיו יש שם מספרים נורמליים. 0 ו-2 ושלוש, וארבע, ושש, ומי שימת שמונה, ותשע. הייחוד של שתי הקבוצות, מה זה ייחוד? האיברים שפה והאיברים שפה. למה זה לא תת חבורה? כי למשל, אין סגירות לחיבור. 2 ו-3 זה איבר בייחוד הזה, שניהם נמצאים בשני Z ייחוד 3Z, אבל כשאני אחבר אותם ואקבל 5, זה כבר לא נמצא פה. 5 זה לא איבר בייחוד. הוא לא נמצא לא בשני Z ולא ב-3Z, וגם רשמנו מפורשות, אז אפילו קל לראות את זה ממה שרשמנו, הוא לא יהיה פה. אז אפילו הסגירות לא עובדת.
לכן איחוד של תתי חבורות הוא לא בהכרח תת חבורה. חיתוך הוא כן. כל התכונות של החבורה צריכות להיות כאן בתתי חבורה? כן, שוב, אמרנו מהתחלה, תת חבורה, מה זה? זה חבורה. אנחנו יכולים לעשות קריטריון מקוצר יחסי, במקום לבדוק את כל הארבע תכונות, בודק רק כאילו שתיים. אבל תת חבורה זה חבורה. תודה. שאלות נוספות, חברים. טוב, אז את החלק השני, שאר לנו קצת יותר מחצי שעה, אנחנו עושים משהו אחר לגמרי. בסדר? דברים שראינו בבדידה על המשפט של פרמה, המשפט של אוילר, איך זה קשור לתתי חבורות, כל אחד בהרצאה שלו, לא יודע שוב לדביקות מי זה קבוצה, אתם מי נכנס, מי לא נכנס. אנחנו מראים איך זה קשור למה שאמרנו לחבורות, אבל פה בתרגול נטו נזכיר את המשפטים, ונספיק עד כמה שאפשר תרגילים עליהם. אז שוב, זה לא קשור למה שדיברנו עכשיו, לפחות לא באופן ישיר. אז משפט פרמה ומשפט אוילר. שוב, ראינו את זה בקורסים בבדידה, איכשהו זה הופיע גם באחד וגם בשתיים. אז הנה פעם שלישית, מה שמכונה גלידה. אנחנו יודעים לומר את המשפט הבא. אז משפט פרמה אומר את הדבר הבא. אם P ראשוני ו-A מספר טבעי כלשהו, בסדר? לא משנה מי. אז כשאני מעלה את A בחזקת P ואני מסתכל מודולו P, זה כמו A. למשל, אני בא לכם את הדוגמה מספרית, אז 82 בחזקת 17 יהיה שקול ל-82 מודולו 17. שאני לא... לא, בסדר. משפט פרמה. אפשר לקרוא לו המשפט הקטן של פרמה, כי יש משפט אחר גדול יותר, פחות דחוף מה המשפט הגדול יותר. אם A שלנו זה לא 0, יעני, אפשר לצמצם בו, אם במודולו P A זה לא 0, במילים אחרות אפשר להגיד ש-P לא מחלק את A, או ש-A הוא לא כפולה של P, כל אחד שיאמר את זה איך שהוא אוהב, איך שמתיישב לו היטב בראש, אם A לא שקול ל-0, אפשר לצמצם ב-A ולקבל את הדבר הנחמד הבא, ש-A בחזקת P מינוס 1 שקול ל-1 מודולו P. זה מה שאומר משפט פרמה. אפשר כמובן לקחת אותו למקומות נוספים, כן? למשל, A בחזקת P פחות A שקול ל-0. כן, אפשר ממשפט פרמה. משפט פרמה, אפשר לומר דברים שקולים, למשל להעביר את ה-A אגף, יעני A בחזקת P פחות A שקול ל-0 מודולו P, ומה זה שקול ל-0 במודולו? זה מתחלק, נכון? כלומר A פחות P מתחלק ב-P, או P מחלק את A P פחות A, לא יודע. אפשר לקחת את זה לכמה דברים, שוב, באמת אלה דברים שעשינו בקורסים בבדידה. אני רוצה באמת להתמקד פה בתרגילים שדוד אמר שכדאי לעשות, נעשיתי גם דוגמאות כאלה בהרצאה היום, ולהזכיר גם את משפט אוילר. אז, מה יכולים לעשות עם משפט פרמה? אנחנו יכולים, עם קצת רצון וקצת יכולת, לחשב חזקות די גבוהות של מספרים במודולו. בסדר, למשל, בואו נעשה אז תרגיל. ירד, שנראה את זה. חשבו את הדבר הבא. בואו נגיד ניקח, מי ניקח?
נגיד 3, בחזקת, לא יודע, 190? שיהיה 190, אני ארץ. במודולו, אם כבר הזכרנו 17, יאללה, שיהיה 17. אם... לא, מלא 190 בא לי, לא, בואו נעשה משהו עגול. נעשה... לא, 190 זה גם סבבה, האמת. בואו נעשה משהו אחר, בואו נעשה 200. שיהיה קצת יותר עגול, אני ארף. אני רוצה, כאילו מספר שיהיה קל לחשב אותו. 189. לא נדרש, לא, אני לא רוצה מספר שממש יתחלק, כי אז זה קל. אני כן רוצה שטיפה נחשב, אבל לא נחשב הרבה, אז בואו ניקח, נניח בשביל הדוגמה, 100, לא, גם 100 יהיה בסדר, אני רוצה מספר שיסתדר פשוט. לא, 100 לא יהיה טוב. אפשר כאילו לעשות 100, אבל זה טריקי, אני רוצה לעשות משהו אחר. אני רוצה משהו שוב, שיהיה יחסית קרוב לכפולה של 17, אבל לא יהיה. מספיק קרוב לכפולה של 17, כדי שנוכל לחשב אותו, יאללה, 55, נו. נלך למספר דו-ספרתי, למרות שאם הייתי רוצה אפשר גם 10-ספרתי, זה פחות קריטי. הרעיון הוא להשתמש במשפט פרמה, כן? 3 בחזקת 16 שקול ל-1, או לחלופין, 3 בחזקת 17 שקול ל-3, בסדר? בואו נעשה 50, שמספר עגול, יאללה. שוב, מודול 17. או לחלופין, אם בא לכם עם ה-17 שקול ל-17, זה אותו דבר, כן? זה לא באמת משנה. ל-3. במודול 17. זה אם כן, בואו נראה מה אנחנו יודעים לומר על הדבר הזה. 50. איך אני יכול להציג אותו ככפולה של 16? אני אפילו רשום את זה בשלב נפרד, יודעים מה? 50 זה 3 פעמים 16 ועוד 2, נכון? זה, אם אני לא טועה, אם אני טועה, תקנו אותי. 48 ועוד 2. ולכן אני יכול לקחת את החזקה 50, ולחלק אותה ככה עם שארית ב-16, יעני, במקום לרשום 3 בחזקת 50, אני ארשום 3 בחזקת 3 כפול 16 ועוד 2. שוב, אני רושם פה שקול, למרות שתכלס זה ממש שווה, כיוון שהכל בתוך המודול הוא שהכל יהיה עם שקול. מה לכם שווה? תשמעו שווה, זה לא קריטי במיוחד. עכשיו אני יכול לשחק עם חוקי חזקות. קודם כל אני יכול לרשום, אח שלי, יש פה 3 בחזקת 16 בחזקת 3. חוץ מזה, תכפיל את זה ב-3 בחזקת 2. עכשיו, לפי משפט פרמה, 3 בחזקת 16 זה 1. אז יש לי פה 1 בחזקת 3 כפול 3 בחזקת 2 שזה 9, אם אני כמובן לא טועה, ו-1 כפול 9 זה 9. אז למה שקול 3 בחזקת 50 מודול 17, שזה מספר גדול לכל הדעות, ל-9. אנחנו לא צריכים בפועל, זה מה שחשוב במשפטים האלה, וגם בקורסים הקודמים זה היה הדגש, אנחנו לא צריכים לחשב מפורשות את 3 בחזקת 50, ואז לחלק אותו ב-17 ולבדוק מה השארית. אנחנו צריכים להשתמש במשפט פרמה, כלומר לכוון במקרה של 17 אל מעריך 16, או 17, לא משקוף שונה, כשאנחנו יודעים למה הם שווים, 16 זה 1, 17 זה 3, ועם מה שנשאר לנו במקרה הזה, 3 בחזקת 2, אנחנו צריכים לדעת להתמודד. ובאמת, 3 בחזקת 2, אנחנו יודעים להתמודד ולומר שהוא 9. סך הכל, 3 בחזקת 50, מודול 17, זה לופ, יוצא 9. יש questions על זה, חברים? אוקיי, אז בואו נמשיך. בואו נעשה תרגיל לפרמה, ואז נזכיר את אוילר ונעשה גם תרגיל לאוילר. לפי הזמנים אני מאמין שנספיק. אז בואו נתבונן בדבר הבא.
שוב, על פרמה עם ראשוני, אבל משהו מנוסח טיפה אחרת. אפשר לשאול זה ממש כעל אותו דבר, מבחינת התרגיל, לחשב גם משהו במודולו, אבל לחשב את המשהו הבא. 2 בחזקת 20, ועוד 3 בחזקת 30, ועוד 4 בחזקת 40, ועוד 5 בחזקת 50, ועוד תחזיקו חזק, 6 בחזקת 60, את כל זה במודולו, במודולו, צריכתי לחוץ על זה עם האצבע השמנה שלי, במודולו 7, לא צריך 17, לא צריך להתפרע, אבל כן, טיפה להשתמש בזה. שוב, כשאנחנו חושבים מודולו בצד, הכוונה היא לא בטעות רק המספר הזה, מודולו או משהו כזה, אלא הכוונה היא שכל מה שאנחנו עושים, עושים אותו במודולו 7, וכדי לומר שאנחנו עושים את זה במודולו 7, אנחנו חושבים את זה בצד בסוגריים. אז אנחנו צריכים לחשב את המודולו של הסכום היפה הזה, כמובן שהדרך היא לא לחשב כל אחד בנפרד, ואז לחבר, ואז לחלק בשבע, ולראות מה השארית, אלא בכל אחד בנפרד לטפל באמצעות משפט פרמה, את מה שיוצא לחבר, ואז זה מספר מאוד קטן, כמו שפה יצא 9, ולחשב אותו מודולו 7. אז נטפל בכל אחד מהגורמים, לפי, בעזרת, באמצעות משפט פרמה, שבמקרה של 7, אומר ש-A בחזקת 6 שקול ל-1 במודולו 7, או לחלופין ש-A בחזקת 7 שקול ל-A. בסדר? אז 2. 2 בחזקת 20. אני רוצה בעצם לחלק את 20, כמו שרשמנו מלמעלה עם 50, עם שארית, כדי להבין מה נשאר לי. 20 זה 3 פעמים 6 ועוד 2. כן, אז אני יכול לרשום פה 3 כפול 6 ועוד 2. גם פה, אם בא לכם להשקיע, אז תשקיעו. תשמו אקוויב, תשמו את השקילות ולא שווה. הכל במודול, אנחנו רושמים עם אקוויב, אבל זה לא כזה קריטי. שוב חוקי חזקות, אנחנו יכולים לרשום 2 בחזקת 6. כל זה בחזקת 3 כפול 2 בחזקת מה שנשאר, שזה 2. 2 בחזקת 6 זה 1 אצלנו, כמו שתלכנו לומר לפני שורה. 2 בחזקת 2 זה 4, אם אינני טועה. 4 כפול 1 זה 4, שוב פעם השווה הזה. למה אני שוכח? אני אומר את זה בעצמי, שוכח כל הזמן. 4 מודולו 7 זה 4. כן, זה לא איזה מספר עם שירית או משהו. אז בואו נרשום. 4 מודולו 7. ישנן שאלות על החישוב שביצענו בשורה האחרונה? אז בואו נעשה את זה גם לחברים האחרים, יש פה 5 כאלה לבריאות, למה לא? בואו גם נרד שכולם יוכלו לראות. יש לנו 3 בחזקת 30. שוב אני צריך את 30 לחלק ב-6, כדי שאני אוכל להגיד שזה 1, וואלה, 30 מתחלק ב-6, נכון? 30 זה 6 כפול 5, ואני יכול לרשום שזה 3 בחזקת 6 בחזקת 5, אצלנו, שוב פעם, זה 1, לפי משפט פרמה, זה 1 בחזקת 5, כמובן זה 1 במודולו 7. אוקיי, אז 4 ו-1, צריכים בסוף לחבר את כולם. בואו נעבור ל-40. אם אני מחלק את 40 ב-6, אני מקבל שארית 4, נכון? כלומר, 40 זה 6 כפול 6, 36, ועוד 4 שמשלים אותו ל-40, אז גם פה חוקי חזקות באים לעזרת חבר. 4 בחזקת 6, כל זה בחזקת 6. כפול 4 בחזקת 4. שוב, ה-6 זה 1, לפי פרמה, 4 בחזקת 4 זה 256, אם אני לא טועה. הנה מספר מעט גדול יחסית לאחרים, לפחות בשלב הזה. כמובן ש-1 אין צורך לרשום, אז זה 256 במודולו 7. בואו נתקדם הלאה, בואו נתקדם אל 5 בחזקת 50.
אם אני מחלק את 50 ב-6, זה 48. מה, מה? קודם יכולנו להפוך את זה ל-2 בחזקת 8 ולהמשיך עם המשחק הזה, נכון? של 4 בחזקת 4. כן, כן, מסכים, מסכים. מסכים לגמרי. כיוון חכם, כיוון יפה. הוא אומר, שוב אני אחזור על מה שהוא אמר, במקום לרשום 4, בוא תרשום 2 בריבוע, ואז יהיה פה 2 בחזקת 8, וב-2 בחזקת 8, אתה שוב יכול להוציא 6 החוצה. באמת רעיון יפה, שבאמת ייתן לו מספר קטן יותר מ-256, זה לא מספר כזה גדול, אז אני לא כזה חושש לרשום אותו, כי זה היה הרבה ספרות, אז הייתי במין הסתם מנסה לפשט יותר, אבל 256 אני יכול להסתפק בו. שוב, אני מחלק 50 ב-6, מה אמרנו? 48 ועוד 2, נכון? כלומר, 50 זה 8 פעמים 6 ועוד 2. שוב, לפי חוקי החזקות, יהיה לנו פה 5 בחזקת 8, לא, הפוך, בחזקת 6 אני רוצה בפנים. וכל זה בחזקת 8. כפול 5 בחזקת 2 שנשאר לנו. שוב, 5 בחזקת 6 הופך ל-1 לפי פרמה, 5 בחזקת 2 זה 25, ולכן זה שקול ל-25 מודולו 7. שוב, אם בא לנו אז אפשר גם את 256 וגם את 25 לפשט, כאילו, אני יודע מה זה מודולו 7, להסתכל על שארית החלוקה. למשל, 256 או 25, לבדוק מה הם יוצאים, כשהם מחלקים אותם בשבע ולרשום את השארית, אבל בואו, אמרתי, נשאיר את השלב הזה כבר לסוף, כשנחבר את כולם ונראה מה קורה. 6 בחזקת 60, שוב פעם, כמו 30, גם 60 מתחלק ב-6, ולכן זה יצא 1, אני יכול לרשום 6 בחזקת 6 כפול 10, יהיה לנו פה 6 בחזקת 6, כל זה בחזקת 10, שוב פעם זה 1. זה כמובן שקול ל-1 מודולו 7. עברתי על כולם, אני יודע על כל אחד מלמה הוא שקול, ואני יכול להציב את זה בסכום שלנו. אז אם כן, בואו נעתיק את זה. למה הסכום של כל אלה שקול? 2 בחזקת 20 זה 4, 3 בחזקת 30 זה 1, 4 בחזקת 40 256, 5 בחזקת 50 25, ו-6 בחזקת 60 זה 1. בסך הכל, אם אני לא טועה, מדובר על 287, בוא נעשה פה גם equiv, וואלה, 287 מתחלק ב-7 בכלל. נכון, אם שנייה אני יורד, 287 זה 7 כפול 41. אם זה מתחלק ב-7, אז במודולו 7 זה בכלל 0. זה אומר שמלכתחילה, המספר המוגזם הזה, כמה ספרות יש לו? לא יודע בדיוק, אבל לפחות 50, נכון? ככה זה נראה. אולי אני טועה, אולי אני מגזים. אבל אולי אני מגזים? לפחות 30, כן? אבל לא, לא, יש לי יותר. מוזמנים לרשום אותו בוולפרם ולראות כמה ספרות יש לו. המספר הזה שקול 0 מודולו 7, זאת אומרת שהוא מתחלק ב-7. כן, סתם, יש לדוגמה, אם היום יום שני, איזה יום יהיה עוד 2 בחזקת 20 ועוד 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 6 בחזקת 60 ימים? יהיה יום שני. זה מספר שאני מוסיף. שבמודולו 7 הוא 0, שמתחלק ב-7. כמובן שזה לא בא לדבר על ימי השבוע, אלא לפתור את התרגיל במצאות משפט פרמה. שאלות על מה שעשינו פה, חברים? אז בואו נזכיר בקצרה גם את משפט אוילר, ונעשה גם עליו תרגיל אחד, ובזה נוכל לסיים. משפט אוילר, למה זה לא יורד לי? משפט אוילר, מכליל את משפט פרמה. כדי לנסח אותו, אנו זקוקים לפונקציה של אוילר. פי של n,
שעליה דיברנו יפה מאוד בבדידה 2, וגם יצא לנו גם להזכיר אותה בבדידה 1. הפונקציה של אוילר סופרת כמה מספרים קטנים מ-n וזרים לו. יעני ה-GCD שווה 1. יש לנו נוסחה לחשב אותה. אנחנו לא צריכים לעבור מספר מספר לראות אם זה זר או לא. יש לנו נוסחה לחישוב של פי של n. מוכיחים אותה עם עיקרון ההכלה וההדחה. כמובן שזה פחות רלוונטי לנו. א', כי זה תרגול, ב', כי זה לא הקורס הזה. נטו משתמשים במה שכבר ראינו. מפרקים או מציגים את n כמכפלה של ראשוניים. רושמים n זה פי 1 כפול, בחזקת, סליחה, k1 כפול פי 2 בחזקת k2 כפול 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 פי כלשהו, לא יודע מה, m בחזקת KM, תכף נזכיר איך עושים את הפירוק הזה, ואז למה תהיה שווה פי של N? תהיה שווה ל-N כפול גורמים במבנה הבא, 1 פחות 1 חלקי, 1 פחות 1 חלקי פי 1 כפול 1 פחות 1 חלקי פי 2 כפול כפול, וזה עד שמגיעים לראשוני האחרון, 1 פחות 1 חלקי PM. בואו נעשה דוגמה לחישוב ה-פי של N, ואז, ברשותכם, כמובן כן, נדבר על משפט אוילר ונעשה עליו תרגיל, ובזה נסיים. איך אני מפרק מספר למכפלת הראשונים שמרכיבים אותו? אני פשוט עובר ראשוני ראשוני, 2, אתה מתחלק ב-2, יופי. אתה מתחלק עוד פעם ב-2, יופי. עד שאני לא יכול לחלק יותר ב-2. נגמר, עובר לראשוני השלישי, שזה 3, וכן הלאה וכן הלאה. אז בואו נעשה שתי דוגמאות אולי, לא, נעשה דוגמה אחת. מי ניקח? נגיד 300, יאללה. 300 מתחלק ב-2, כן, זה 150. 150 מתחלק ב-2, כן, זה 75. 75 כבר לא מתחלק ב-2, בואו נעבור לראשוני הבא שזה 3. 75 מתחלק ב-3, כן, זה 25, הכל אני עושה בראש, כן, פחות קריטי, הפירוק עצמו. 25 זה כבר 5 כפול עצמו, אז אני ארשום פה 5 כפול 5, וקיבלתי פירוק לראשונים, אני רוצה לשאול את זה יפה, אז 2 בחזקת 2, כפול 3 בחזקת 1, כפול 5 בחזקת 2. סתם למשל, זה הפירוק של 300 לראשוניים, ולכן אני יכול לחשב את פי של 300 לפי הנוסחה שהזכרנו פה. פי של 300 זה 300 כפול 1 פחות 1 חלקי הראשוני הראשון, שזה 2, כפול 1 פחות 1 חלקי הראשוני השני, שזה 3, כפול 1 פחות 1 חלקי הראשוני השלישי, שזה 5, 150, 100, אם אני לא טועה, יוצא פה 80, כדאי שתבדקו אותי אבל. זו הפונקציה של אוילר, עם הפונקציה של אוילר, עין בעין, כן? אנחנו יכולים לנסח את משפט אוילר, שבעצם מכליל את משפט פרמה. לפני שנעשה את זה, יש שאלות על מה שרשמנו פה בכל זאת? אז בואו נרשום את משפט אוילר, אומר את הדבר הבא, אם יש לנו שני מספרים זרים, יעני ה-GCD שלהם הוא 1, אז כשאנחנו לוקחים את A ומעלים אותו בחזקת פי של N, זה שקול ל-1 מודולו N. כמו פרמה, שבפרמה n הוא ראשוני, אז הפי שלו זה פי פחות 1. זה מקרה יותר כללי, אנחנו לוקחים פה את פי של n, שבהתנאי הוא ש-a יהיה זר ל-n, שהמחלק המשותף המקסימלי יהיה 1. אם באמת אוילר מכליל את פרמה, אז למה צריך את אוילר את פרמה בפני עצמו?
שאלה שנשאלת גם בעבר אנשים אחרים, למים למשל, באינפי אחד, משפט הערך הממוצע של הגרנג' מכליל את משפט רול, למה צריך את רול? בואו נשמע את לגרנג' וזהו. אז קודם כל, סדר כרונולוגי, זה בא לפני זה, נותנים לו קרדיט. דבר שני, לפעמים מוכיחים את המשפט הגדול יותר, למשל פה אוילר, באמצעות הקטן יותר, פה זה פרמה. ודבר שלישי שחשוב לנו בתרגול, זה שיש תרגילים שפותרים עם פרמה, ויש תרגילים שפותרים עם אוילר, מכיוון שיש תרגילים שנשאלים ספציפית על פרמה, כדאי נסח אותו בנפרד, שיהיה לנו אותו בנפרד, במחסנית של הראש, שנוכל להשתמש בו. אני רוצה לעשות תרגיל אחד על אוילר, שוב, התרגיל דומה לפרמה, בואו נחשב משהו. במודולו, הפעם זה לא יהיה מספר ראשוני, כמו 7 או 17, ולכן נידרש לאוילר ולא לפרמה, וגם נסח אותו באופן מעט טריקי. שימו לב התרגיל הבא. חשבו את... שלוש, את שתי הספרות האחרונות, שתי הספרות האחרונות של שלוש בחזקת, בא לי להגיד 2020, כאילו זה השנה, וזה יהיה מספר שקסקסה לחשב אותו, דווקא 20 תוקע אותנו שם, לא ניכנס כרגע למה, אבל בואו ניקח סתם מספר גדול, בואו ניקח מיליון, ושתיים. בסדר? שתי הספרות האחרונות של שלוש בחזקת מיליון ושתיים. אתם יכולים לנסות לבדוק בוולפרם, האם הוא יכול לתת לכם את כל הספרות של שלוש בחזקת מיליון ושתיים? אני לא חושב שוולפרם החינמי שיש באונליין ייתן את כל המספר, גם אם נבקש ממנו יפה. More digits. לא נראה לי ייתן את כל הספרות. אם יש לכם משהו יותר כבד על המחשב, מטלאב או משהו כזה, אולי ינפיק לכם רשימה של כל הספרות, וזה נראה לי סתם קובץ שישקול כמה ביטים והוא מיותר, ואז נראה מה שתי הספרות שלו. אנחנו כמובן רוצים לעשות את זה למצוא מה שהסברנו עד עכשיו, על אוילר ועל פרמה. שאלה היא איך זה בכלל מתקשר למה שאמרנו עד עכשיו. אז מה זה תכלס? מה זה תכלס לחשב את שתי הספרות של מספר? זה להסתכל עליו, מודול הוא 100, נכון? זה, מה שמעניינתי זה ספרת העשרות וספרת היחידות. מאות אלפים וזה לא רלוונטי. אם אני רוצה לבדוק מהן שתי הספרות האחרונות של מספר, אני אסתכל עליו, מודול הוא 100. לכן השאלה היא בעצם, בוא תחשב את המספר הזה, מודול הוא 100. תכלס אם כבר, אז כבר, אם אני רוצה לחשב 4 ספרות, אז אני אסתכל, מודול הוא 10,000, נכון? מעניינתי ספרת היחידות, עשרות, מאות אלפים, 10,000 ואילך, לא רלוונטי. אם אני רוצה לחשב 3 ספרות, אני אסתכל מודולו 1,000. מיחידות, עשרות מאות מעניין אותי, אלפים ואילך, לא רלוונטי. מסתכל מודולו 1,000, כל מה שאלף ומעלה, פחות קריטי לי. אם אני רוצה שוב לחשב בדוגמה הספציפית הזו, שתי ספרות אחרונות, אני, תכלס, צריך להסתכל על המספר שלנו, מודולו 100. אז נתבונן, כן, שתי ספרות אחרונות, כדי למצוא את שתי הספרות האחרונות, אנו בעצם צריכים לחשב את שלוש בחזקת מיליון ושתיים, בהנחה שאני לא מפסס כל פעם אפס, אני רושם את זה, במודול 100. מודול 100 נותן לנו ממספר את שתי הספרות האחרונות. למשל, קחו את המספר 3014, תעשו מודולו 100, תקבלו 14, וואלה 14, זה שתי הספרות האחרונות, 1 ו-4. זה עובד כמובן תמיד, שוב אפשר לשאול גם באופן כללי, גם ברצה הזכרתי את זה, אם רוצים את N הספרות האחרונות, צריך לחשב במודולו של 10 בחזקת N, פוס משחק, כותבים מספר לא בתוך הסביבת נוסחה, לפעמים עושה פה פלברות הדבר הזה, אז 10 בחזקת N. אנחנו כמובן לא נחשב את המספר עצמו ואז נחלק ב-100, זה מספר שבכלל גם אם רוצים אפשר לחשב, פחות לא בזמן סביר, נראה לי, אולי וולפרם מספיק חזק בשבילו, אני לא רוצה לחלק עליו סתם, תבדקו אולי אחרי השיעור, אני אבדוק בעצמי, אני יודע שאני אבדוק. אני אחשב את זה בלי לחשב מספר עצמו, אני אחשב את זה עם אוילר, כן, אז בואו נשתמש באוילר שלנו, כדי לעשות זאת, לעשות זאת, חסר לי פה לראות זין,
נשתמש במשפט אוילר, מכיוון שמאה הוא לא ראשוני. בסדר, פרמה לא רלוונטי? צריך פה את אוילר. לפי אוילר אני צריך לשלב את פי שלו, ואז אני יודע ש-A בחזקת פי יהיה באמת שווה ל-1. אז נחשב את פי של 100, אם אני מפרק את 100 לראשוניים, זה 4 כפול 25, יעני 2 בחזקת 2, כפול 5 בחזקת 2. ולכן, פי של 100, בואו נחשב נראה מה יוצא לנו, פי של 100, זה 100 כפול 1 פחות 1 חלקי 2, כפול 1 פחות 1 חלקי 5, זה יוצא 40, מקווה שאני לא טועה. 3 באמת זר ל-100, כן, זה משהו צריך לרשום. בניגוד לפרמה, שזה שהוא ראשוני אומר אוטומט שכולם זרים לו, פה זה לא מובן מאליו, כן, אם זה היה במקום 3, 4, זה לא היה נכון. 4 לא זר ל-100. ה-GCD שלהם זה 4. 3 ו-100, ה-GCD שלהם זה 1, ולכן, לפי משפט אוילר, אם לוקחים את 3 ומעלים אותו בחזקת פי של 100, שראינו שהוא 40, זה שקול ל-1 במודולו 100. ולכן, אותו משחק ששיחקנו גם בתרגילים הקודמים, בואו ניקח את 3 בחזקת מיליון ו-2, ונחלק את מיליון ו-2 ב-40, עם שארית זה מספר שקל לחלק אותו. ב-40, למרות שהוא גדול. מיליון זה 40 כפול 25,000. בסדר, אז 40 כפול 25,000. אנחנו מכפילים את זה במה שנשאר, שזה 2. אם טעיתי באיזשהו משהו עם האפסים, אז תתקנו אותי. אנחנו יכולים לעשות פה חוקי חזקות, לרשום 3 בחזקת 40 בחזקת 25,000, ולכפול את זה ב-9. שוב רשמתי שווה, שוב בא לי שקול, נזרום עם זה. 3 בחזקת 40 שוב זה 1. יש לנו פה 1 בחזקת 25,000, מספר מרשים, אבל קצת פחות מרשים כשהוא בחזקה של 1, הוא לא עושה כלום. ויש לנו פה 9, כל זה קורה במודולו 100. אז מה הן שתי הספרות האחרונות? אם מודולו 100 יצא לי 9, שתי הספרות האחרונות זה 0.9. כן, שתי הספרות האחרונות. לכן, שתי הספרות האחרונות של המספר הן 0.9. גם שאלה על מודולו ולחשב עם המשפטים, פשוט, זה אוילר כי זה לא ראשוני, וזה מנוסח מעט אחרת, חשב ספרות אחרונות. אז צריך להבין שזה מודולו של כמה שאני רוצה, שתי ספרות אחרונות, אז 10 בחזקת 2. שאלות על התרגיל הזה, חברים. אם לדוגמה היו מביאים את GCD של 4 ו-100, כמו שמקודם נתת דוגמה, זה פשוט לא מתחלק? לא, שוב, אם זה מספרים שאינם זרים, ה-GCD שלהם הוא לא אחד, אז המשפט לא תקף. הבנתי. אז משתמשים במשהו אחר, או מה עושים? בדרך כלל אי אפשר לעשות, כן? מספרים מאוד גדולים. אז זה בעיקרה, כאילו? לא, לא נשאלתם שאלות שאי אפשר לפתור, כמובן. המספרים הם מאוד גדולים. זה שאפשר לעשות משהו, זה כבר מעניין. לא תמיד אפשר לעשות אותו. אוקיי, תודה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? טוב, אם יש שאלות אז אפשר לסיים, אני, תוך כדי אני מסתכל בוולפרם, נראה עד כמה ספרות הוא באמת יודע לספר לי על המספר המפחיד הזה. כשהדברים יהיו מוכנים, למשל את הרצאה מהיום כבר שמתי במודל, הכל מסודר, כשהדברים יהיו מוכנים, אני אשים לכם אותם במודל, שוב אני גם שולח בוואטסאפ למי שיותר נוח לראות את זה מתוך הוואטסאפ, ופחות מהמודל, רגע, מה שלחו בצ'אט, אמרתי, אם אתם יכולים תוך כדי לשאול במיקרופון, לא בצ'אט, כי כשמשתפים מסך, אז א', לפעמים הוא לא פותח את הצ'אט,
לפעמים הוא פותח אותו רק אחרי זמן, וב' גם אם הוא פותח, ככה זה תוך כדי להסתכל על זה, ככה קוטע את הרצף. אלעד, כן, זה אני. יש לך בית ריגול לשלוח לנו, כן, במודל? שוב, מה שאנחנו כותבים פה, אנחנו... אני מעלה למודל, כאילו. מה שכבר כתבנו שבוע, שבוע, שבועיים, וגם מה שאנחנו כותבים עכשיו, נמצא במודל, וגם מה שנכתוב בשבועות שנשארו לסוף הסמסטר. זה נמצא, יש לי... כתבתי שיעורים, לא יודע, משהו כזה, אלעד, נערף, יש שם הרצאה, תרגול, תיקיות, מסודר עם ה... מה שאנחנו כותבים פה בליקס, אני מקפל ל-PDF, הקישור להקלטה, אם ציירתו משהו בתמונה, אז גם תמונה שציירנו, ציירנו, מי שמע את זה פיקאסו, הכל נמצא שם כאילו. מה שכתבנו עכשיו, לא יהיה עכשיו במודל, אבל יהיה עוד שעתיים, נגיד, לא יודע, שזה יהיה מוכן. טוב, יש שאלות בכל זאת לסיום, משהו, מישהו, מתישהו, איכשהו? אז בואו נסיים, תשמרו על עצמכם, נפגש שבוע הבא אם הכל יהיה בסדר, תזהרו מהקורונה, ולהתראות.